כמה זמן לא טסת לחול? שנתיים? פשוט חייך, דיזנאוס, וטוס. טוס מפה. אין לך זמן להגיע לסופר. נו, למי יש? פשוט חייך, שופרסל ישיר, והסופר יגיע אליך. אוי אוי אוי, נשפך לך קפה על הלפטופ? במקום לבכות על קפה שנשפך, פשוט חייך אופיס דיפו. חייך. דייל מיי ניים. תתחילו לחייך שמות במקום לחייג מספרים.